קוראים לי שני לישה. הגעתי לאפרת בעקבות אי פריון, שבהתחלה היה אי פריון בלתי מוסבר. במקביל הייתי בבירורים רפואיים ובטיפולי פוריות, ובמהלך התהליך עם אפרת התברר בעיה רפואית כלשהי שיש לי. אז ככה ידענו להתמקד על הבעיה הזאת. לקראת סוף התהליך, לקראת סוף המפגשים עם אפרת, נקלטתי להיריון טבעי, ככה בין טיפולים. ועיקר העבודה הייתה לא רק עיקר ההיריון. המטרה הייתה ההיריון כמובן, אבל נגענו בכל כך הרבה נושאים אחרים שהם בעיניי היו גם קריטיים להצלחת ההיריון הזה. שנגענו בכל כך הרבה דברים שהם כל כך הרבה יותר מעבר, הרבה יותר עמוקים, שאני חושבת שגם גרמו לאי פריון הזה. וזה ממשיך איתי כל כך הרבה. אני היום 1.5 שנה כמעט אחרי התהליך, וזה מלווה אותי עד היום, אם זה בביטחון, ואם זה בביטחון בגוף שלי ובוודאות שאני יכולה לקבל הריון, ואני יכולה להיקלט להיריון בצורה טבעית. ואני לגמרי ממליצה לעבור תהליך כזה עם אפרת. אני המשכתי לעוד סשן מיד אחרי, כדי להמשיך לעבוד. כביכול הושגה המטרה, אבל לגמרי הרגיש נכון להמשיך ולעבוד. אז אני לגמרי ממליצה לכל אחת להרשות לעצמה את המתנה הזאת, ממש.